היום סמוך לשעה 7 בערב התקבל דיווח על אדם דקור ברחוב יציאת אירופה מול בית הכנסת שבדימונה. כוחות הגיעו למקום, זיהו אדם כבן 59 דקור בביתנו. הוא טופל על ידי כוחות של מד"א, פונה על ידי כוחות של מד"א במצב קשה לבית החולים סורוקה. כאשר הגיע לבית החולים סורוקה נקבע מותו. פרטי החשוד היו ידועים, בוצעו פעולות רחבות כדי לאתר את החשוד. החשוד אותר ונעצר בשלב זה לפני חקירה.